כנס קטיף לאחריות לאומית נוהג כמנהגו של אברהם אבינו. האוהל שלנו פתוח לכולם, לכל אורח ולכל אורחת, וחשוב לנו לכבד כל אורח וכל אורחת, לאפשר להם להרגיש בנוח על הבמה, לדבר ולשתף אותנו במשנתם. כמו שראיתם, אנחנו מאפשרים גם לשאול שאלות, גם אם נוקבות, הכל מתוך שיח מכבד, על מנת שכולם ירגישו שהכנס הזה הוא כנס אמיתי של אחריות לאומית. הרבה מחלוקות ישנן בחברה הישראלית. בשנה האחרונה היו מי שניסו לדלג מעליהן ולייצר שיתופי פעולה פוליטיים. שניים מהם התארחו כאן בשעה הקרובה. שירית אביטן כהן, הכתבת הפוליטית של העיתון גלובס, תנסה לצלול עם שניים משרי הממשלה הנוכחית ועם פאנל נוסף אל האתגרים, ולאחר מכן, יחד עם מנהיגי ציבור, תנסה להגדיר את גבולות האסור והמותר בשיח ובפוליטיקה הישראלית. שירית, בבקשה. אני מזמינה אל הבמה את שר התרבות והספורט, חילי טרופר. צהריים טובים. היית בן 27 בתקופת ההתנתקות מגוש קטיף, ואני רוצה שנפתח עם איזשהו רגע שמאוד זכור לך מאותה תקופה. אז שוב צהריים טובים. זוכר הרבה, זו חוויה שאני, אמנם לא גרתי בגוש קטיף, אבל אני חושב שכל מי שהיה שם באותם ימים חווה אותה בצורה שלא נשכחת. הרבה מאוד תמונות מההרס והחורבן, המפגש בעצמונה שבעיניי היה מאוד מיוחד. גם הימים שאחרי, עם בתי הכנסת שנחרבו והקברים שהוצאו, כלומר, יש באמת רצף גדול. רגע, אנחנו נגיע לשאלות בסוף ולאט לאט. אני לא בטוח שזו השאלה הכי חשובה, אבל אני אגיד לך, אם כבר נשאלתי, אז באותם ימים לא הייתי לא בעד ולא נגד, לא הייתי איש פוליטי, עבדתי עם אבא שלי, גשר, וכל מה שעשינו באותם חודשים היה ניסיון לחבר בין ימין שמאל, דתיים חילונים באותם ימים, עבדנו הרבה עם רבנים בתוך גוש קטיף, מפגש אז אצל נשיא המדינה, ניסינו בעיקר, אגב, אבא אמר, כדי שנוכל להיות בפוזיציה כזו, שידברו איתנו, אז אנחנו שותקים לגבי העמדה עצמה. אפשר לחרוס את זה, אפשר שלא, אבל זה התפקיד שראינו לעצמנו אז, ואני שמח שהייתה לי הזכות לנסות לעשות משהו בעניין ההוא. אז זה לגבי השאלה. ואולי דווקא קשור לזה, ובשיחה מקדימה אמרתי לך שדווקא באופן אולי מוזר, אחד הזיכרונות הכי חזקים ועצובים שלי מאותם ימים, ביום האחרון של ההתנתקות, אבא שלי הרים טלפון למישהי, לא משנה כמובן שמה, שמראשי מחנה השלום. והוא אמר לה, כי שוב, היינו מאוד עסוקים בניסיון הזה לייצר חיבורים, ושהקרע הזה לא יקרה את העם לחלוטין. והוא אמר לה, לפחות היום, את עצובה כשאת רואה את התמונות האלה, ואמרה לו, למה עצובה? זה היום הכי שמח בחיים שלי. ואני זוכר שגם אבא שלי וגם אני, זה כאב לנו מאוד, זה כמובן היו גם אחרים שחשבו שצריך לפנות את היישובים בגוש קטיף, והיו עם הרבה יותר ערבות הדדית והושיטו יד, זה כמובן לא מייצג את כולם. אבל העובדה שהיה קול כזה, בוטה, ממישהי בעמדת מנהיגות, חידדה לנו כמה הקרע הוא הרבה יותר עמוק. כלומר, אם מישהו מסוגל, כשאחים והאחיות שלו, החלום שלהם נחרב, הבתים שלהם פשוטו כמשמו קורסים עליהם, והוא מסוגל לשמוח באותו יום, גם אם הוא חושב שצריך להוציא אותם משם, יש משהו הרבה יותר עמוק. אז אנחנו באמת מדברים בשנים האחרונות על זה שהחברה הישראלית מעולם לא הייתה מקוטבת יותר, שהשיח אלים על הרשתות החברתיות ועל האשמה שלהם בפילוג הפוליטי, אבל יכול להיות שדווקא הדברים האלה שאתה אומר, שדווקא שם בגוש קטיף על רקע הפינוי, שם התחיל הפילוג האמיתי בינינו?
לא, אני חושב שהפילוג, ראיתי את הרב יצחק לוי פה, אז בטח יש לו פרספקטיבה הרבה יותר טובה משלי. אבל אני חושב שבאמת הרבה מאוד שנים, מהקמת, אפילו לפני קום המדינה, כן? היו פה מריבות אידיאולוגיות קשות, וזרקו רימון בכנסת, והיו הרבה מאוד דברים, ובסדר, אפשר ללכת אחרי יום כיפור, ובטח מלחמת לבנון הראשונה, יש הרבה, רצח רבין כמובן, שזה אולי נקודת סי. אז כנראה שהרבה מאוד שנים אנחנו סוחבים הרבה מאוד סנאות ויריבויות שחורגות מהמחלוקות הלגיטימיות. מה ש... ובוודאי הנקודה היא נקודה מאוד דרמטית של ההתנתקות. אני חושב שמה שיש בשנים האחרונות זה שהרשתות החברתיות פשוט הן כמו מגפון לסינה. מה שפעם היה אולי, אפשר אולי טיפה יותר למקד את זה ולגדר את זה, מה שאני גם פוגש את זה הרבה, פשוט שנאה איומה שהיא מתפשטת, מכיוון שלכל אחד כבר אתה לא צריך שמישהו ייתן לך מגפון, יש לך פייסבוק או אינסטגרם או טוויטר, אתה יכול לפזר את כל הרעל שלך החוצה. יש לכם אחריות כפוליטיקאים, בטח בתקופה של מערכת בחירות חמישית כבר, תוך 3 שנים, מה האחריות שלכם לפילוג ולשיח? קודם כל בטוח יש לנו אחריות. אני חושב שהמערכת הפוליטית, שוב, זה ביצה ותרנגולת, אבל היא, מי יצר, מי העמיק את השנאה, אבל פשוט מערכת הפוליטית יש אנשים שמתיימרים לעמדות מנהיגות. אז יש מהם ציפייה הרבה יותר גבוהה. אני רוצה לקוות שכל אזרח ישמור על פי ויזהר לפני שהוא מקליד על המקלדת. אבל לפוליטיקאי יש הרבה יותר אחריות, גם לי, משתדל לעמוד בה. לפעמים אני אצליח יותר, לפעמים פחות, אבל אני גם עוד משתדל, וזה קשור גם בעיקר לבית שגדלתי בו. אני קיבלתי כלל בבית, אף פעם לא שנאה. אז יש לי מחלוקות, אני אומר שגם עם חלק מהאנשים פה, אני לא שונא אף אחד, אני גם לא שונא את נתניהו, שזה הפך להיות הנייר לקמוס, אין לי עניין לבזות אותו, ולא את המוני מצביעיו. אני חולק עליו, אני חולק, יש לי הרבה מאוד מחלוקות, אני חושב שפשוט מה שפוליטיקאים, אני מדבר איתי תל אחריות, הם צריכים לקחת הרבה הרבה יותר זהירות. הם פשוט לא יכולים לעזור, להרשות לעצמם, אפילו להיות באזורי חיוק של שנאה, כי משפט שלהם יש לו הרבה מאוד פרשנויות. ולכן אני תמיד אומר, בוא ניתן לעצמנו סייג ונלך לצד היותר בטוח. ובשיח, כן, שיח החרמות שנוצר, כלומר, כחול לבן התחילה בקמפיין של לא נשב עם נתניהו בכל מחיר, ושרים במפלגה שלך מדברים על זה שעם סמוטריץ' ובן גביר אסור לשבת, אז זה לא תורם לכיתוב הזה? קודם כל זה חלק מהמערבולת. אני יכול לנסות להסביר אותה. גם לי מאוד לא נוח בזה שלא אצלך, אבל כמעט כל רעיון רדיו שלי בגדול, אני נשאל 10 פעמים, כל פעם מכיוון אחר, תשב עם ביבי, לא תשב עם ביבי, ורציתי להגיד שיש לי עוד כמה עמדות על החיים בישראל, ויש לי עוד כמה תפיסות עולם. זה לא כך עוזר לי. אני כן רוצה להגיד, כחול לבן לפני 2 מערכות בחירות, שברה את החלוקה, ואני הייתי מאוד מעורב בזה, והלכנו ממשלת אחדות, עם נתניהו, בדיוק מכל הסיבות, לא ניכנס אליהם, כולם פה, אתם מכירים אותם ואת השפה הזו, אמרנו, די, אי אפשר יותר מהדבר הזה, מדינת ישראל כבר 3, עכשיו אנחנו כבר 5, אבל אז היינו 3 מערכות בחירות ללא אחרי הקורונה, מובטלים, ואמרנו, די, צריך להתעלות על זה, והושטנו יד, ולצערנו, בשפה של רחל המשוררת, יד מושטת לא פגשה יד אחות. ולכן את כל השיח והטענה, על איך אתם לא הולכים לנתניהו, בעיניי צריך להפנות לנתניהו. אנחנו שילמנו מחיר פוליטי אדיר. אדיר, עוד מעט תהיה פה הילד, ובטח תדברו כי היא שילמה סוג של תמונת ראי מהצד השני. אני יודע לדבר עלינו. היו לנו הפגנות איומות מחוץ לבית. אגב, השנאה שייכת לכל המחנות, ואתה פוגשת בכל מקום, והדגלים השחורים, ובאמת, חטפנו, כי האמנו בערך של אחדות, והאמנו שצריך לשבור את מעגל החרמות. ומה שגילינו בעצב, אני אומר, ששיקרו אותנו. ולכן שאתה נתקל בשקר, אתה חושב פעמיים לפני הפעם הבאה, ואתה אומר, אני מישהו שמשקר אותי, מישהו שאני לא יכול לסמוך עליו, אני לא, מושיט לו עוד פעם יד. אז אני מסיקה מזה את התשובה לשאלה ששואלים אותך כל כך הרבה פעמים. זה תשאירי לרדיו. אוקיי. אני לא נוח לי עם זה, אבל אני אומר באמת, אני חושב שכל אחד, אם יבדוק את עצמו בכנות, עשית ניסיון, באמת, ושילמת עליו מחיר, ואני מזכיר לכם נתניהו היה ראשון, והלכנו נגד מה שהבטחנו במערכת בחירות, כי באמת חשבנו, אוקיי, ניסינו את זה שנה, בוזנו, נרמסנו, משני הצדדים אגב, גם על ידי נתניהו וגם על ידי חלק ממצביענו, אוקיי, אז עכשיו אני מתנהל, אני למד מזה.
השר טרופר, אבל היה לכם גם ניסיון לא מאוד מוצלח בשנה האחרונה. הקמתם ממשלה, ממשלת אחדות עם הכותרת המפוארת והכל ימין ושמאל וחברי כנסת ערבים וראש ממשלה עם כיפה, וגם זה לא עבד. נכשלתם? קודם כל, אם אנחנו בתוך 5 מערכות בחירות בתוך 3.5 שנים, אז נכשלנו. לי בוודאי יש חלק בזה, אני לא יודע לדרג כל אחד ואשמתו. אי אפשר להגיד אבל שאנחנו לא מנסים. באמת, אפשר לבוא להרבה בטענות לכחול לבן, אפשר לבוא לכעוס הרבה על בני גנץ, אנחנו באמת מנסים. אנחנו מנסים כל מה שאפשר כדי לחלץ את ישראל מבוס האטום, שזה לא רק מערכת בחירות שתוקעת את המדינה, ופגשתי פה את ראש הרשות והמשמעויות על כל אחד מכם שאין תקציב וכו'. זה גם סחחורת של שנאה אינסופית. אנחנו באמת מנסים לגדוע אותה, אבל לא תמיד אנחנו מוצאים שותפים, הגונים מספיק. כי אני רוצה לרדת איתך קצת לפרקטיקה, כי בסוף לממשלה הזאת הייתה כותרת יפה. באמת, הבטחתם אחדות והייתה איזושהי תחושה שיהיה פה משהו אחר, אבל כן, אני חושבת שרבים מאלה שיושבים פה הרגישו שהשאירו אותם בצד, כלומר, מצביעי ציונות דתית בחלקם, מצביעים חרדים ומצביעי הליכוד שנשארו בחוץ, וכן, עדיין כל הזמן הייתה איזושהי סמנטיקה, דיבור כזה מאוד מאוד יפה על אחדות, והוא לא הוכח כמוצלח, אני חושבת, לא יודע, תתקן אותי אם אני טועה, כי אולי שמתם את כל האידיאולוגיות בצד כדי שהדבר הזה יוכל לקרות. אז אני אגיד שני דברים. אחד, אני חושב שהממשלה הזו עשתה הרבה מאוד דברים טובים. בסדר, עכשיו לא ניכנס פה עכשיו לדוח, זה, אבל עשתה הרבה מאוד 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 דברים טובים, ואני לא מרגיש צורך להתנצל או להתבייש בכל מה שקרה בשנה הזו. אחרי שאני אומר את זה, אני לא יודע לדבר עליכם, אני לא השתמשתי במילים האלה, של ממשלת אחדות, רחבה וכו', כי היא לא הייתה כזו. מהרגע הראשון של ההצבעה בכנסת, היה לנו 60 מנדטים, את זוכרת, בהצבעה. והיה חצי עם, שעד היום חרד מהממשלה הזו, כואב, חלק מהמשפחה שלי, אז אני מכיר את זה מקרוב. עכשיו, אני יכול להתווכח על העובדות. אני חושב שהרבה מאוד עוול נעשה שהמדינה הזו, הממשלה הזו רמסה את זהות היהודית, או פגע ביטחונית. הייתי בקבינט המדיני-ביטחוני בממשלה עם נתניהו, שאז היה אגב שומר חמוד, והייתי בקבינט המדיני-ביטחוני בשנה הזו. אני אומר לכם, לרגע לא נכנס שיקול פוליטי, לא רם ולא כלום לדיונים, לא היה חלק בהכרעות, ולא הרגשתי שעושים מגיבים ביטחונית פחות חזק ממה שפגשתי בממשלה הקודמת של נתניהו. וגם בזהות היהודית של המדינה, אני ממש לא זה, אבל עצוב לי שבשנה שהייתי בממשלה עם נתניהו, חצי עם הרגיש שזה סוף הדמוקרטיה. כל החלטה שקיבלנו על הקורונה, אמרנו אי אפשר להפגין, אמרו לנו זה בגלל שאתם רוצים להשתיק אותנו וכו'. ובשנה הזו, כמעט כמו תמונת ראי עצובה, חצי עם אמר, שמעתי אתמול את דודי אמסלם אומר, אם לא ננצח בבחירות הקרובות, זה סוף זהותה היהודית של המדינה, זה סוף היהדות של המדינה, משהו כזה. אני חושב שכולנו צריכים להיכנס רגע לפרופורציות. כמו שזה לא היה קץ הדמוקרטיה, זה לא סוף היהדות, המדינה הזו והעם הזה הרבה הרבה יותר חזקים, צריך קצת פרספקטיבה היסטורית כדי להרגיע שנייה. אין סכנה קיומית לא לזהות היהודית שלנו ולא לדמוקרטיה שלנו. יש כאב גדול ויש חצי עם שאני יודע, הממשלה הזו לא הצגה אותו, ומהרגע הראשון זה היה מאוד ברור. חלק גדול מהציונות הדתית, שאולי יש לה פה נציגות יותר רחבה, אבל גם יש המוני מצביעים של הליכוד, שהם לא היו חלק מהממשלה הזו. אז וכמו זה תמונת הראי של מה שהממשלה הקודמת, זה הוורטיגו הזה שאנחנו מנסים לשבור. יש, בעצם חתמתם עליי. אני לא מנחה. אני אביא שאלות. בסוף יש שאלה אחת, אנחנו נבחר אותה. אתם בעצם במפלגת כחול לבן עשיתם את האיחוד הראשון במערכת הפוליטית הנוכחית, במערכת הבחירות הנוכחית, עם תקווה חדשה של גדעון סער. מה בעצם גורם לכם לשבת תחת אותו גג? כלומר, הם מפלגת ימין, אתם מרכז שמאלה? אנחנו מפלגת מרכז, והם ימין. קודם כל ראינו שבאמת יש קרבה מאוד גדולה, עבדנו ביחד איתם, זה כבר לא רק תיאוריה, עבדנו איתם שנה שלמה, ואם זה היה תלוי בבני גנץ ובגדעון סער, יכולנו לעבוד עוד הרבה ביחד, כמעט לא היו פערים, על רוב הדברים עבדו מאוד מאוד ביחד. עכשיו זה נכון, אני אקח נגיד את הנושא המדיני-ביטחוני, שזה בערך כלל מקור ראשון שמאמתים אותנו עם הפערים. גם בתוך אגב כחול לבן, אז אני טיפה יותר ימינה, שוסטר טיפה יותר שמאל, אז זה לא, זה, בסוף, כשאתה רוצה להיות מפלגת שלטון, אתה צריך להרחיב את המנעד שלך. אם אתה רוצה לשבת רק עם אנשים שחושבים כמוך בדיוק בכל נושא, אתה כנראה תרגיש מאוד נוח, אבל אתה תשאר 4-5 מנדטים. אגב, הליכוד הוא דוגמה מעולה לזה.
הפער בין צחי הנגבי לשלמה קרעי, או בין דודי אמסלם ליובל שטייניץ, הוא לא פחות מאשר הפערים שיש בינינו היום. כשאתה רוצה להיות מפלגת שלטון, ואתה רוצה להגיע כמו הליכוד להרבה מנדטים, אז אתה מרחיב. עכשיו, זה לא יכול להיות מופרך. אם הייתי מתאחד עם מישהו בקצה, אז באמת זה סתם, אין לזה אמון. אבל המחכים הם מאוד מאוד קטונים. עכשיו, נגיד בנושא המדיני-ביטחוני, אני מניח שאם היית שואלת בקצה הרחוק את בני גנץ ואת גדעון סער, בסוף, איך אתם רואים, יכול להיות שהיינו מגלים שם פערים. אגב, לא ענקים. אבל גם בני גנץ וגם גדעון סער לא חושבים שיש היום איזשהו פתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני על הפרק. לא שתי מדינות ולא סיפוח. זה לא על הפרק מבחינתנו. אז אנחנו מתעקשים לא להשתאבד ל10% מחלוקות התיאורטיות ביום שאנחנו לא יכולים לראות אותו בכלל כי הוא לא נראה באופק, ולנהל את כל חיינו על פי זה. ואנחנו אומרים, אם יש 90% הסכמה על עכשיו, אין פתרון לסכסוך, אבל אפשר לצמצם אותו, ויש כמה פעולות, אני לא אכנס להכל עכשיו, שאפשר לעשות, ועל זה אנחנו מסכימים, בואו נעשה את זה. אבל זה נאמר גם בממשלה הקודמת ולא עבד, לשים את המחלוקות הגדולות בצד, אי אפשר לפתור את הסכסוך עם הפלסטינים, אבל בסוף הדברים האלה נכנסו לחדר, היה את חוק יהודה ושומרון, תקנות... לא, היא נפלה על הקצוות, אבל זה מה שאני אומר, היא נפלה על הקצוות, היא לא נפלה בטווח שבין בני גנץ וגדעון סער, הם הסכימו על הכל, הם העבירו ביחד נפש אחת ואת חוק הגיוס, ואת תקנות היוש כמובן הם נורא רצו, שם לא היו הפערים. הפערים היו בין מזן גנאים וריידה לבין עידית וניר אורבך. במקומות האלה זה נפל, אז אני לא מדבר שרה על אחרים. תשאלו אותם למה. אני יודע לדבר על בני גנץ וגדעון סער. שם לא היו פערים משמעותיים. לא אפס, אמרתי. אנחנו רוצים להיות מפלגה גדולה. אתה מרחיב, אבל אתה מרחיב עם אנשים שמאוד נוח, ואני מרגיש מאוד נוח אידיאולוגית, לא רק אישית, עם האנשים האלה. כשהערך הגדול ביותר הוא רק לא ביבי? לא, ממש לא. אני מתבאס ש... כי זה בסוף, זה חוזר לשם, השאלות האלה, ולא סתם. כי אתה באמת שואל את עצמך, איפה גדעון סער שהגיע ממרוץ ראש בראש עם נתניהו, יושב עם גנץ שרואה את עצמו כממשיך דרכו של רבין? זה מוזר. קודם כל, גם גדעון סער היה הרבה שנים עם נתניהו, וגם בני גנץ עברנו חוויה של שנה עם נתניהו. לכן, אני באמת חושב שאי אפשר להאשים אותנו ברק לא ביבי. אנחנו מתנגדים לדרך של נתניהו. אנחנו חושבים שהוא צריך ללכת. אני חושב שיש פה לא מעט אנשים, כולל כאלה שחושבים לגמרי אחרת ממני מצד ימין, שמבינים שהוא מכשול כיום בפני הרבה מאוד דברים טובים. אבל ניסינו, ראינו מקרוב, בסדר? וזה לא עובד. אז להגיד לי, תמשיך להתערק באותו קיר, לא ריאלי. נשים את זה רגע בצד. כשר התרבות, הצלחת, פעלת כדי להסיט תקציבים מתל אביב לטובת פריפריה, קהלים אחרים, יצירות אחרות. אתה יכול לספר קצת? אז אנחנו משתדלים מאוד. קודם כל, אני חושב שטוב שיש בירה תרבותית של תל אביב, אין לי צורך, כלומר, לתת מכות למישהו כדי להגיד שהאחר הוא חשוב. זה חשוב וזה חשוב. אני חושב שבאופן כללי יש הטעיה מאוד גדולה, גם בתחומים אחרים, גם בתחום התרבות, בעיקר במגוון הקולות. בסדר, אם ניקח דוגמה של תפילה במניין, הרי מה הרעיון של תפילה במניין? שיש 10 קולות שונים שמתחברים ביחד, זה מייצר משהו חדש. ואם יש קולות שלא יכולים להצטרף, לא רק שמנעתי מהם את הזכות להיות חלק ממניין, אלא גם משהו בתפילה שלי חסר, פגום, כי יש קול חסר. אותו דבר בעולם התרבות. ככל שיותר מגוון, ככל שהקולות יותר מגוונים יישמעו, כולנו נרוויח מזה. ולכן כשאני מעביר תקציבים, בסדר, בשבוע שעבר בדיוק הייתי בבחורה של הסרט של הרב מרדכי ורדי, סרט מומלץ מאוד, מאתגר, הכרה. זה מדהים בעיניי שקרנות הקולנוע, שהרבה פעמים אנחנו שומעים עליהם רק על הדברים, על הסרטים המאתגרים והביקורתיים כלפי ישראל, גם רב, בן 64, אגב זה סרט הביקורים שלו בגיל 64, זה יפה, מוציא סרט שקורה בצפת, זוג ברסלבי כזה, זה בעיניי, כולם מרוויחים מהדבר הזה. וכשהיום בבוקר הייתי פגישה עם שמעון לנקרי, ראש עיריית אקו, ורוביק דנילוביץ, ראש עיריית בר שבע, ואנחנו מקימים, יש בית יוצר בתל אביב, בנמל תל אביב, שנותן הזדמנות לאמנים של המרכז, הוא ימשיך להתקיים. אגב, הוא כמובן לא קורא מתקציבנו, עיריית תל אביב לא צריכה אותנו. בתקציבנו, אנחנו מקימים אחד בבר שבע ואחד באקו, כי יש שם אנשים לא פחות מוכשרים, יש להם פחות הזדמנויות, ולכן מה שמדינה צריכה, לתת ההזדמנות את הפלטפורמה, זה לבד, כולנו נרוויח מזה. אתה כבר פוליטיקאי ותיק במונחי השנים האחרונות והסערות שחלפו ותיק פה. ותיק 3.5 שנים? כן, לא. אבל חמש מערכות, כן. חמש מערכות בחירות.
לדעתי זה יותר ממך, רב יצחק, לא? ואתה היית איזה 20 שנה. אחר כך תבוא, אני אתן לך טיפים. אתה מרגיש על בשרך את ההבדל בין המנהל החינוכי שהיית, המנהל בית ספר, מנהל לפוליטיקאי? תגיד לי במה זה בא לידי ביטוי. מרגיש. לא מקום בחני, זה עולמות שונים. אבל המקום הקשה, בסוף שבאתי בבוקר לבית ספר, פגשתי אנשים שכל מה שמעניין אותם זה לעשות טוב. עכשיו זה לא אומר שלא היו לנו כישלונות מפוארים, רגעים קשים, אבל הרגשתי שבסוף כולנו מבינים את המשימה הגדולה וכולנו רוצים לעשות טוב. כשאתה מגיע לשדה הפוליטי, לא תמיד זה המוטיבציה השולטת, לא כולם, לא חלק וזה, ואתה לפעמים, אתה לא עסוק בטוב המשותף כל הזמן. חלק מהזמן כן, הרבה פעמים לא, וזה כואב, זה חורך. יש פוליטיקאי שאתה יכול להזכיר את שמו שאנחנו נופתע מעומק קשרי הידידות שלכם בשנים האחרונות? אני חבר של כולם, זה חלק מהאשמה. נכון. אבל... אני חבר מאוד טוב של יולי אדלשטיין, זה לא יודע אם זה הפתעה גדולה. אתה צריך להגיד דודי אמסלם, ואז אנחנו... קודם כל, גם עם דודי אני סבבה. אני לא אוהב דגים, אבל הוא תמיד מזמין אותי לאכול אצלו דגים. ואנחנו גם הרבה פעמים במליאה, בלילה, אני הולך אליו לפני שהוא עולה, ואני מתחנן, בלי התינה, בלי הכעס, זה לא ככה... תנמיך. זה לא ככה חוזר. דודי, בצלאל, אני סבבה איתו. יש בממשלה הבאה שתקום, אני שמה את זה רק על השולחן כדי להבין. לא החרמתם את רם ולא החרמתם את מרץ, אבל כן יש, אני חושבת ששמעתי שרים שאומרים, עם בן גביר אנחנו לא נשב. אתה יכול להסביר לי את הפער? קודם כל, עם בן גביר אנחנו לא נשב. ואנחנו לא נשב כי הפערים הם גדולים מדי. אני חושב, אגב זה... ועם ווליטה לא? עם ווליטה... היה קשה, אבל אני חושב ש... אני אגיד לך מה ההבדל, שכשאתה בא ממקום, זה כל אחד מרגיש הרבה יותר כאב על מה שקורה במשפחה שלו. מווליטה מראש אני יודע שאין לנו את אותה אידיאו, אין לנו, אנחנו לא שנינו, לא יהודים, לא ציונים, לא זה, השיתוף פעולה הוא הרבה יותר פרקטי, ואגב גם שם, אני חושב שאחד הלקחים שלנו, שלא יכולה לקום ממשלה, שנשענת ב-61 אנשים כמו ווליד. אגב, אני נורא רוצה שבעיקר מנסור, שאני חושב שהוא כן עשה דרך מדהימה, והוא משיט יד לשותפות אמת, אני רוצה שהוא יהיה חלק מהממשלה. אני חושב שאחד הלקחים, שממשלה הציונית לא יכולה להישען בכל ה-61 שלה עליהם. צריכה להיות מרכז ציוני, יש לו את ה-61 שלו, הוא מעביר את תקנות לשעת חירום, תקנות היוש, חוק הגיוס, ממדים ללימודים, בלי לשאול אף אחד. אם מזדהים מזה ורוצים להצטרף לדבר הזה, חברי כנסת כמו מנסור, מצוין. איתמר בן גביר, המחלוקת שלי היא לא איתו, חלק מהאנשים חולקים עליו, על הדמוקרטיה מול היהדות. אני חולק איתו במקום הכי יהודי. אני מרגיש שאנחנו, יש לנו פער עמוק בתפיסת היהדות שלנו. ולכן אני חושב שהיכולת שלי לגשר על הפערים, אני לא מחרים אף אחד, אני יכול לשתף אותו פעולה בתעלי ההצבעה בכנסת, שאני והוא חושבים אותו דבר, נצביע ביחד. זה לא, אבל לשבת איתו באותה ממשלה, הפערים הם גדולים מדי. גם כשהוא רק חבר כנסת מן המניין, חבר כנסת ה-65. אני לא רואה אותו חלק מהקואליציה שלי. אני לא רואה את היכולת לגשר לפערים האלה, באמת ברמות הכי הכי בסיסיות שיש. אני לוקחת אותך שוב לעולמות התרבות, שאלה מהקהל. אתה פועל לא מעט לאפשר לספורטאים דתיים להשתלב בספורט. זה הצליח? יש תחרויות שכבר לא נעשות בשבת? כי אני חושבת שראיתי השבוע שהיה... זה הצליח, אבל באופן חלקי, יש לנו עוד דרך ארוכה. עכשיו הייתה תחרות בשבת של השחייה. נכון. גם, אנחנו על זה כל הזמן מנסים. זה מאוד מאוד מורכב, ואתה לא רוצה שזה יהפוך להיות עוד נקודה שבה ערבים דתיים מול חילונים. אתה צריך לתת פתרונות יצירתיים, שזה נהנה וזה לא חסר. זה הרבה פעמים מורכב ברמות הכי טכניות שבעולם, אבל צד שני, אם יש בסוף ספורטאי או ספורטאי דתי, דתייה או דתי, שיש להם כישרון גדול, וחלומות גדולים, ורק בגלל שהם רוצים לשמור על השבת שלהם, הם לא יכולים, אז חייב אותי לפעולה. עכשיו, בדרך כלל זה פתרונות יצירתיים. אבל אי אפשר לנתק את עולם הספורט מהשבת. זה מאוד מסובך. קודם כל, יש הרבה דברים בינלאומיים. ברגע שאתה נהיה ספורטאי בינלאומי, אתה גם, זה לא כל כך תלוי בך. והרבה קבוצות ישראליות
משתתפות באירועים בינלאומיים. אבל גם מה שקורה בתוך הארץ, יש לי הרבה דיון גם עם משפחות חילוניות שנורא כעסו על חלק מהתזוזות שעשיתי, והם אומרים, אנחנו עובדים כל השבוע, הזמן היחיד שלנו. צריך גם לזכור, הילד לומד במהלך השבוע, אז רק אחר הצהריים ערב אפשרי, יש מעט מתקני ספורט שפנויים בשעות האלה, כי הרוב זה חוגים, אז המתקנים פנויים בעיקר בשבתות, ויש משפחות שזה הזמן היחיד שלהם, אומרים, הזמן היחיד שיראות את התחרות של הילד שלי, זה רק אם זה בשבת, כי במשך השבוע אני עובד, הזמן היחיד שאני יכול להביא את האחים והאחיות הקטנות שלו, זה מורכב. אבל אתה לא תלך בדרך של חקיקה, כאילו, אתה אומר, זה הסכמות. באופן כללי, אני חושב שכלי החקיקה לא טוב שמשתמשים פה בדברים האלה, בעיקר כי הוא מנצל כוח פוליטי רגעי. הרי יום אחד יבואו אחרים ויגידו, עכשיו אני אשתמש בחוק הזה הפוך. ככל שמצליחים להגיע ליותר הסכמות, מוטב לכולם. אני מאפשרת שאלה מהקהל ואני שומרת לעצמי את השאלה האחרונה. כן. בני גנץ לא מתנכל לישיבת חומש. ישיבת חומש, בסדר, אבל שאלת, אני אענה, לא? ישיבת חומש היא ישיבה לא חוקית. ויש לו אחריות כריבון לדאוג ששומרים על החוק. עכשיו אני רוצה להגיד, שנייה, אני רוצה להגיד משהו. ניתן לו לענות. אני אענה. ישיבת חומש פונתה הרבה יותר פעמים בתקופת ממשלות נתניהו. תבדוק אותי. אגב, הוא לא, בני גנץ, למרות הרבה כעסים, לא מפנה, בעיקר אגב בגלל הרצח של דין נטמן שם, הוא לא חושב שזה חוקי, הוא חושב שהיא צריכה ללכת, הוא פשוט לא רוצה שיהיה הקשר שבגלל טרור אנחנו נכנעים. אבל הישיבה הזו לא צריכה להיות שם. עכשיו, הטענה כלפי חאן אל אחמר או מקומות אחרים שלא עושים, היא טענה טובה, אין לי תשובה מוחלטת אליה, אבל עדיין אני לא חושב שיש פה התנכלות ספציפית. אגב, תבדוק, בני גנץ לא פינה את ישיבת חומש, למרות שהוא צריך על פי החוק, הוא באמת שוקל שיקולים יותר רחבים, גם של קרעים בתוך החברה הישראלית, גם הסיפור, אמרתי, של הרצח שהיה שם וההקשר הרחב שלו. דווקא אני חושב שזו דוגמה מרשימה למישהו שלא הולך ייקוב הדין את ההר. שאלה אחרונה. משימת העל של השר חילי טרופר שהגיע למערכת הפוליטית ממערכת החינוך, מגשר, מהמקומות האלה שבאים לאחד ולדבר על אחריות לאומית כמו הכנס הזה? נסות להביא ככל יכולתי את הקול הזה של חיבורים. אם מישהו רוצה שנאה וכו', שילך למקור. גם אני אנסה, תמיד יראה כמו חיקוי דהוי. אז אני מעדיף. ואגב, קרדיט להורים שלי, ככה חינכו אותי, אני רק משתדל ליישם את זה. אני אגב באמת מאמין, אני לא כל בודד, אני חושב שגם יש הרבה אנשים בשדה הפוליטי, אני זה אומר להגיד אני ככה ואחרים לא, אני לא מרגיש לבד, ובעיקר אני חושב שיש הרבה מאוד ישראלים שזה מה שהם רוצים. פחות שומעים אותם, הם פחות כועסים, הם פחות שונאים, הם פחות רועשים, אבל אני מרגיש שאני מבטא קול שלא מעט ישראלים, גם כאלה שחושבים על אחרת ממני בסוגיית חומש או נושאים כאלה, ואני לא מייפה את זה, יש מחלוקות. רוצים שהתדר, ובעיניי יש ערך לתדר, יהיה תדר כזה, שאפשר לדבר, הכי מה אנחנו, בטח 17 שנה אחרי האירוע ההוא, שאולי השיעור הכי גדול, שאני אומר הציונות הדתית, אבל כל מי שהיה מעורב שם בהתיישבות, אל מול, בטח יש פה אנשים שחיו שם וזוכרים את זה הרבה יותר חזק מעיני, אבל כולנו זוכרים שבועות שהסבירו לנו למה תכף שמלחמת אחים, ותכף הדתיים הקיצוניים ירימו יד ויירו בנשק וכו' וכו', ובסוף ראו מופת של ממלכתיות אמיתית. אז כל מי שמדבר ממלכתיות ורוצה שיעור לממלכתיות, יכול לחזור לכפר מימון ולימים האלה של הפינוי, ולקבל שיעור ממלכתיות מהי. מקווה שיהיה כמה שיותר כאלה ולא דוגמאות אחרות. שר התרבות והספורט חילי טרופר, תודה רבה. תודה רבה.